אני מוחל לסמוטריץ' על דברי הבלע שלו. אנחנו חייבים להפסיק לראות בתוך הנגמש. הקלטות סמוטריץ' שחשפנו אמש כאן במהדורה, עוררו בתוך דקות שערה במערכת הפוליטית. למה הייתי רוצה לקחת שפים על נגמי ביבי? צריך להיכנס בימים, את לא שקרן ומשקרן, אפשר לדבר על תורה, מוצא באבי אבי. אני היחידי שאמרתי לו פרץ, הייתי מביא שני מנדט. אני כאילו מיישך כאן, אני לא משקר כשמעיינים אותי, אני לא עושה את זה מה היה, לא חשוב. אתה יודע, גם הפיזיקה, הביולוגית, הסט שלה, לא יישך כל הנצח. ומתי שהוא יושב בית משפט, אתה יודע מה, בואו קצת סבלנות בחיים. אין ספק שנתניהו זה צרה, אבל עכשיו תבחר בצרה לצפר עליך. בליכוד שספקו את המתקפות החריפות על נתניהו התקשו להגיב. בתחילה לא רצו להתייחס לדיווח, אבל מהר מאוד שוגרו חברי הכנסת לתקשורת והתייחסו להאשמות הקשות של יושב ראש הציונות הדתית. שזו אמירה אומללה, נדמה לי שאמר נתניהו היום דברי בלע, הגדיר את זה בצורה המדויקת ביותר. אבל את יודעת, בפוליטיקה אנשים אומרים כל מיני דברים לא אחראים לפעמים. אני חושב שבסוף רב המשותף על המפריד. בואו נעשה רגע סדר. שמע, קודם כל לסמוטריץ' יש לא מעט אינטרסים. הוא כמובן מחפש להגדיל את המחנה שלו. בעברית ספרותית זה חתרן בלתי נלאה. ואתה יודע היטב איך נגמר סיפור החתרן הבלתי נלאה. במפלגת הציונות הדתית, במפלגה של סמוטריץ' ניסו להתחמק מהשאלות בתקשורת. בשלב מסוים וכשהמסרים התחילו להתבלבל, פשוט הכריזו על עוצר רעיונות. הקלטות האלה זה דבר לא טוב, אני לא אהבתי אותם, אני לא אהבתי את הסגנון. גם את סמוטריץ' אתה לא כל כך אוהב. לא נכון, אני שותף שלו, יש בינינו מחלוקות, יש בינינו ניואנסים. זה לא סוד שיש הבוקר הזה כל מיני חברים בליכוד שמנסים ללכת ולעשות חגיגה על הסיפור הזה. מי למשל? גם השותפים הפוליטיים לגוש לא תמנו את ידם בצלחת. ש"ס יצא בקמפיין מרומז נגד הציונות הדתית. זה לא בסדר, לא אומרים דברים כאלה, אתה שותף שלו. מה אתה הולך ומדבר דיבורים כאלה? אני בכלל נגד דיבורים כאלה. אני על היריב הגדול שלי ביותר, אני לא אומר את זה. מקסימום, אני אמרתי על מתן כהן, אמרתי פרחח, אבל לא שקרן בן שקרן, חוץ זה מה אבא שלו השם. מהצד השני, שר האוצר ליברמן ושר הביטחון גנץ חגגו על המתקפה המפתיעה נגד נתניהו מהשותף הבכיר שלו. נתניהו נוטה לסלף ולצערי גם נוטה לשקר. אני לא יודע מה היה בינו לבין סמוטריץ' ואני באמת לא רוצה להימצא שם. בסיטואציה הקיימת הוא צריך לסיים את תפקידו הפוליטית ואני רוצה באמת לאחל לו את כל הצלחה אישית בעולם. היחידי שיכל להוציא את זה וכנראה הוציא את זה זה בצלאל סמוטריץ' בעצמו. בן אדם מאוד מחושב, מאוד מתוכנן, חתרן בלתי נלאה, ומה שהוא עשה עכשיו לנתניהו זה בדיוק המשך הטבעי והישיר של כל פעילותו. אבל מעבר לזה, הוא אמר את האמת, סוף סוף סמוטריץ' אמר את האמת. 8 ימים לבחירות, הקלטות סמוטריץ' שנחשפו בכאן חדשות לא הוסיפו הרבה לאמינות של הפוליטיקאים, אבל הן בהחלט הצליחו לעורר את חברי הכנסת בישורת האחרונה לפני פתיחת הקלפיות.